תפילת החברים. בורא עולם, אנו מודים לך על הזכות ללמוד את החוכמה האדירה הזאת. מודים על שבחרת בנו ועל כך שאנו מתעסקים בחיבור ולא בקבלה עצמית. תן לכל החברים להיות מחוברים, כוחות התגברות ולהיות בהשגה. פתח את ליבם של החברים, עשה שנהיה ראויים להיות תלמידים של הרב והמורים שלנו, ושנעשה לך נחת רוח. חבר אותנו כאיש אחד בלב אחד, וקבל את תפילתנו באהבה וברצון. אמן ואמן.